התיכון הסביבתי במדרשת בן גוריון שובתים כבר למעלה משבוע בגלל סכסוך בין הנהלת המדרשה לעובדי המנהלה על רקע תנאי העסקה, ובינתיים תלמידי הפנימיה הם אלו שמשלמים את המחיר. הכתבה של לינור אלאלוף. ביום רביעי יצאנו אחרי טקס של יצחק רבין, עקרון, וזהו, אנחנו לא לומדים. למרות שכבר מיום רביעי הם נשלחו הביתה בלית ברירה, בתיכון הסביבתי במדרשת בן גוריון עדיין אפשר היה למצוא תלמידים שהיה להם קשה להיפרד, בעיקר כי לא ידוע עדיין לכמה זמן. חייבתי שזה, נסתיים, אז חיכיתי פה המדרשת. זה די לא נעים וכואב שילדים שכל הקיץ חיכו לחזור לבית ספר, ובעצם לחממה הזאת של הפנימייה, נאלצים לחזור הביתה. סכסוך העבודה הזה לא התחיל השבוע. אנחנו מבינים, יש להם דרישות. 7 שנים הם לא מקבלים מה שהם מגיע להם. כן. אז עכשיו אנחנו מבינים, אנחנו פשוט רוצים שזה ימצא דרך, כאילו, שימצאו פתרון. הרבה לפני בחינת הבגרות שלהם באזרחות, תלמידי התיכון כבר יודעים להסביר מה קורה כאן. הם עובדים כאן ללא הסדר, לא הסכם עבודה כבר כמה שנים, הם לא מקבלים משכורות כמו שצריך, זה דבר שהוא לא... לא יודע איך באמת אפשר לעבוד ככה. העובדים שמגובים בהסתדרות ויצאו באישור בית המשפט לשביתה עד להודעה חדשה, דורשים הסכם עבודה קיבוצי ולקבל רטרואקטיבית תוספות שהגיעו להם. מנכ"ל המדרשה טען היום שכבר היו קרובים להסכם, אבל תלונה בגין אלימות יושב ראש ועד העובדים כלפי מנהל הכספים עצרה את התהליך. העובדים מצידם טוענים שהנהלה ממשיכה למשוך זמן, וחישוב לא הייתה ברירה אלא לשבות. בעיניי מאבק שהוא לא מוסרי ולא ראוי על גבם של ילדים. מתוך ניסיון להשיג הישגים שהם משוללי כל יסוד. התלמידים האלה לא צריכים לסבול. מאוד מאוד כואב לנו, אנחנו מצטערים שאנחנו פוגעים בתלמידים האלה, אבל לצערנו זה הקלף האחרון שנשאר לנו ביד. אני חושב שלעובדים מגיע, יש להם את הזכות לשבות ויש להם את כל הזכויות לקבל משכורות ותנאים והכל. וזה גם אנשים שאנחנו מכירים, זה חלק מהצוות שלנו. אבל אני לא חושב ש... למה אנחנו צריכים להיפגע מזה בעצם? וכך תקועים בין הפטיש לסדן, ממשיכים 280 תלמידי התיכון הסביבתי לשלם את מחיר הסכסוך, ולא להגיע למקום שהוא הרבה יותר מבית ספר עבורם.